טוב, אנחנו סיימנו עכשיו ביקור בבית החולים סורוקה ובמחלקת הקורונה. התרשמתי מהמסירות של האחיות ושל צוות הרופאים. הם עובדים במשמרות קשות, בביגוד, במיסוך, בהקרבה גדולה. הדבר המרכזי ששר הבריאות ואני רצינו לדעת, וזה מה שרוני גמזו גם יעשה הערב, זה לדעת מהו כושר הספיקה, מהו הקיבולת המקסימלית של בתי החולים. כרגע הם יכולים להתמודד עם החולים הקשים, יש פה גם מיטות, אתם רואים את זה מאחורינו, אבל יש שאלה של כוח אדם. מתי אנחנו מגיעים לנקודת העזרה, שאומרים לנו, אנחנו לא יכולים לקבל יותר חולים? זאת השאלה הגדולה. כרגע מהמיומנות, מהמסירות, מההתארגנות, יש לנו עוד מרחב, אבל אני מציע שנשמע היום את פרופסור גמזו, יהיה לו מה להגיד גם בנושא הזה. שר הבריאות, בבקשה. תודה, ראש הממשלה. צהריים טובים. אנחנו נמצאים בבית החולים סורוקה. הייתי כאן לפני כמה שבועות. ראינו כבר אז התמודדות לא פשוטה עם חולי קורונה. כרגע עשרות חולים קשים, כולל מונשמים, נמצאים כאן. וודאי שכל אדם כזה, חשוב לציין, זה סיפור חיים. אגב, כפי שאמרו לראש הממשלה ולי הרופאים כאן, חלק גדול זה לא אנשים מבוגרים מאוד, זה לא אנשים עם מחלות רקע בולטות, כך שהמסר שיוצא מן הצוות הרפואי שעובד כאן סביב השעון, הוא לכל האזרחים להיזהר מאוד בהתנהגות שלהם. דברים הכי פשוטים, כגון מסיכה וריחוק חברתי, יכולים להרחיק את האנשים ממחלקות הקורונה, ויכולים לתת לצוותים הנפלאים כאן זמן לנשום בין הטיפולים. ואני סמוך ובטוח שבתוספת התקנים שקיבלנו, גם של רופאים, גם של אחיות, נעזור גם לסורוקה וגם לשאר בתי החולים. אבל כפי שהתרשמנו בביקור הזה, זה רחוק מלספק את כל הצרכים של המערכת. חושבים על פתרונות יצירתיים, אולי עזרה בכוח אדם לצרכים אדמיניסטרטיביים או לעבודות הפשוטות יותר, וכל זה על מנת להקל על המאמצים הגדולים של צוותים רפואיים בטיפול במשבר הקורונה. מכולנו, תודה רבה להם.